אדי קלייבן שבת, אופטימטריסטית קלינית מזה כ-10 שנים, עובדת אצל אופטיקה שפי מזה כ-2. קהל הלקוחות שלנו מגוון, מגיעים אלינו אנשים מכל רחבי הארץ. אנחנו מתמחים בהכל, בעדשות מגע, במולטיפוקל, במשקפי מרחק, משקפי קריאה. היי צוראל, מה נשמע? בסדר. אני צוראל, בת 22 מחיפה. אני עובדת המון שעות ביום, המון מול מסכים, מול מחשבים, מקלידה הרבה במהלך היום. בואי, ניגש לחדר בדיקה. אני מרכיבה משקפיים מגיל 15, כך כשהתגייסתי לצבא התחלתי להרכיב עדשות. מה שהפריע לי זה באמת היה היובש בעיניים, שהרגשתי שהעדשות לא יושבות בצורה נעימה על העין. פשוט היו נופלות לי מהעיניים. הייתי מוצאת את עצמי באמת בלי עדשה. לצורל בחרתי להתאים את העדשות אואזיס יומיות, מהסיבה הפשוטה שכל התאמה בעבר הייתה ניסיון כושל. לא הצלחנו לשפר את איכות החיים שלה. בואי ספרי לי קצת, איך הייתה התחושה, איך את מרגישה עם העדשות? הרבה יותר טוב, העין שלי הרבה פחות עייפה, פחות מגורה, יותר נושמת. נעימה יותר? כן, הרבה יותר. הטכנולוגיה החדשה מאפשרת משטח תנועות יציב, פחות עייפות, פחות תחושה של גרט. זו הסיבה שיותר נוח לך איתם לקראת סוף יום. גם אחרי שהרכבתי אותם לאחר הרבה שעות, נעים לי בעין, רואים טוב בלי להרגיש שאת עם עדשות מגע, עין לא מגורה ונושמת ולא אדמומית. פידבקים מאוד טובים, לקוחות מאוד מרוצים, מוצר מנצח.